שלום לכם צופים וצופות יקרים. אז כן, היום זה יהיה פרק קצת שונה מכל שאר הפרקים שעשינו עד עכשיו. היום אנחנו נלמד איך להוריד פוטושופ CS6 חינם ללא שקל. אז כן, בואו נתחיל. את הקישור של זה אני אביא לכם בדיסקריפשן, או פה למעלה אתם תראו את הקישור פה, אתם רואים? טוב, אז בואו נתחיל להוריד. הולכים לחץ להורדה, מחכים את הזמן ואני אחזור לכם. הנה זה סיים להוריד, לחכות את הזמן. עכשיו נעשה הוריד עכשיו. זה פרסומת, אפשר לצאת. נפתח לכם פה חלונית. הנה זה הוריד לנו, אתם רואים פה. נלחץ על זה. פה יש שפה, אנגליש, טטטה. פה היברו. נעשה אנגליש, נעשה אוקיי. אם זה לא יוריד לי בגלל שכבר יש לי, אני אגיד לכם איך לעשות את זה. נעשה אוקיי. מלא. תמיד מפחיד אותי. נקסט. שמרו את איפה שבא לכם. נקסט. ברור. זה כאילו אם אתם רוצים שהאייקון של זה יהיה לכם על הדסקטופ. עכשיו מחכים את הזמן ואני אחזור לכם שזה יסתיים. הנה זה יעשה לנו פיניש. נעשה פיניש. הנה. וזהו, ירדנו בלי לא על השקל, לא על האגורה. רואים? זה סתם פתח לנו עמוד, לא צריך אותו. הנה יש לנו פוטושופ CS6 חינם. בלי שהוא על השקל. זהו, זה היה כל ההורדה. מקווה שהבנתם, מקווה שנהנתם. מי שלא הבין, הוא יכול לרשום לי בתגובות. כל השאלה אני אעזור לכם. כל השאלה ממש. ולא לשכוח לעשות סאב לערוץ. לעשות לייק לסרטון. ונתראה בסרטון הבא. ביי.